מצד אחד, אתם אוהבים את האנרגיה של העיר, ומצד שני, תמיד רציתם לחיות לצד הטבע, לנשום אוויר ולטייל בפארק. הכירו את רחובות הנהר אחת, המקום שמפגיש את שני העולמות. כאן אתם לא קרובים לפארק, אתם בתוך פארק הירקון. הבניין החדש נבנה בשכונת חרוזים, עם שתי חזיתות ירוקות במיקום ייחודי שאין שני לו, עם הביטחון של קרינסקי גוטליב, מספר אחת בהתחדשות העירונית ברמת גן כבר 6 שנים ברציפות. בקיצור, איכות החיים של פארק הירקון מחכה לכם. נוף ירוק, שקט, יוקרה ומרחבים בפריים לוקיישן. לבחירתכם דירות 4 ו5 חדרים החל מ5,500,000 ש"ח, ופנטהאוס יוקרתי יחיד בקומה. זו הזדמנות נדירה לבחור את החיים שתמיד רציתם. קרינסקי גוטליב, רחובות הנהר 1, רמת גן.